טוב, מתחילים מחדש. נוסעים לירצ'ה הלילה. אתם רואים את משה, הוא כבר במצב שינה. כונן לשינה. אתמול דניאל ואלי נסעו לירצ'ה בערב, והלילה אנחנו נוסעים לירצ'ה. טוטי, הסתפרת, מה קרה? מישהו הכריח אותי. מה? מישהו הכריח אותי. הכריחו אותך? הבנתי. טוב, אז ככה, אחרי שיחה עם מנהל הבנק ואשתי, שהיא גם מנהלת הבנק, קיבלנו אישור לנסוע לירצ'ה, וברגע בשדה תעופה. זהו, נגיע, נעדכן אתכם, יש לנו טיסה ארוכה, צריכים לנסוע לאינדיאנה, במדינת אינדיאנה בארצות הברית, לעיירה שנקראת מונצ'י, ושם נפגוש את אלי ודניאל, ונעדכן אתכם משם בהמשך. יש לנו כרגע בערך 24 שעות של בילוי בדרכים. אז יאללה, ביי. זהו, הספונסרים אוהבים אותנו, וזה מה שאנחנו מקבלים בשביל הנאמנות. טוטי החוצפן גם ניסה להשיג פה שמפניה שחילקו לנו, אבל הדלת תלתה עליו. וזהו, ורק להגיד לאלי קצב שפעם הבאה שהוא רוצה לטוס הוא צריך לבוא איתנו, ואז הכל יהיה בסדר. בסך הכל יום אחד מה אנחנו מרוויחים. לקראת סיומו של מסע לא קל לשיקגו, ומשם ניקח רכב בעצם לירצ'ה. כפי שאתם רואים, אנחנו התפנקנו פה במחלקת עסקים, טיסה של 9 שעות. משה, איך היה הטיסה? חלום. איך? חלום. לא, את החלון שם עושה לי יותר מדי שמש. חלום? מה, תספר לנו קצת מה היה בטיסה. היה שינה, לא הרגשנו בטיסה, כאילו חזרנו לבוקר. מה? אתה בבית. ותותי, מכיוון שאין לו כאן את הסטיקים של השלט, אז הוא משחק פה עם השלט של המשחקים כל הטיסה. טוב, עוד מעט נגיע. יאללה. טוב, הבוקר הראשון של ירצ'ה, אנחנו בדיוק נוסעים עכשיו ל-AMA, American Modeling Association, להדקווטר שלהם, שם זה בעצם יהיה האירוע של ירצ'ה, International Radio Control Helicopter Association. קמנו הבוקר ויש פה סופת רעמים וגשם, וזה משהו מקובל, זה גם סופה מתגלגלת מה שנקרא, תוך חצי שעה כבר זזה הלאה. הולך להיות חם היום? הולך להיות חם מאוד, טמפרטורות פה בין 35 ל-40 מעלות. זהו, תכף נגיע ותראו מה קורה. יאללה, ביי, משם. אנחנו צריכים לסייט 4. שם זום. מה? כן, 4 דברים. איזה יופי. צריכים להיות פה כדי להתרשם, תראו את כל השילוטים, תראו מה קורה שם. שם זה בעצם הגדול. הנה הדגלים של אאוטריץ' כבר עומדים פה. וואו, וואו. הוא אמר משהו על אוהלים גדולים של אאוטריץ'. נכון? עושה באוויר כמו שמשתולל. יאללה, אאוטריץ' וידאו. טוב, אם רציתם לראות איך נראית עמדת הטעינה האמיתית של קייל דייל, אז יש פה 6 מתנים של Thunder Power עם הספקי מתח, וכשהוא חוזר מהטיסה הוא שם פה בתוך הגלילים האלה את הסוללות שלו, ויש שם מהצד השני מאווררים של מחשבים שמקררים לו את הסוללות. מדהים. עובר מתארגנויות כאן בירצ'ה, אני כאן כרגע על הכביש הראשי, אתם לראות מתחם די גדול. עכשיו אנחנו נצא עם טוטי לסיבוב על הגולף קארט. טוטי, תעשה שלום לכולם. תראו מי האבל שנכנס בנו מאחורה. חשבתי שאתה מצלם. בוא'נה, תקשיב, אני הולך לקרוא למשטרה פה, אתה משתולל היום כל היום. הלו. רגע, תעצור, תמסור משהו לחבר'ה בארץ. למה לא נראה לי שתגמור את היום הזה על הזה. רגע, גמרת לי את הגב. טוטי, זוז באמת, נו. זוז קצת. מתלוננים על דניאל שהוא משתולל. נו, תגיד משהו.
משהו. רגע, אנחנו ניסע אחריך במקביל אליך. טוב. קיצור, אז חבר'ה, עוד לא התחיל ירצ'ה, וכבר אנחנו הולכים לעשות שטויות. נראה לי הולך לקבל פה טיקטים על ימין ועל שמאל. לא, אבל כמו שאתם רואים, כאילו... טוב, אולי זה כיוון אתה נוסע, ניסע אחריך. אבל כזה במקביל, אתה יודע ש... בוא, טוטי. איזה צד? ימין. טוטי תיסע במקביל אליו, לשם. סינקו. יאללה, טוטי. בוא. קיצור, עכשיו אנחנו בפלייט ליין. אנחנו יודעים, סע, טוטי. קלט. אז אנחנו בפלייט ליין עכשיו, אנחנו רק בחצי הימני שלו. אנחנו התחלנו קצת מימין. בואו תראו כמה זמן רק לוקח לנו להשלים כל הימין של הפלייט ליין. לא תראו דבר כזה בישראל. לא נראה לי יש לך מספיק מקום. בוא. יאללה. אנחנו עוקבים אחרי דניאל, הוא משתולל פה היום עם הגולדקארט, ואני Tell me the truth. The only reason you come to Ircha is to drive the golf cart. True or false? True and false. No false. Because I think that's the only reason why Daniel is here. You don't get to drive in Israel. I do. I have a license and everything. Watch out. The way he's driving, I don't think he's got a license for long. אנחנו שמים את אלי קצב באתנחתה, אשכרה הוא בא לנוח והוא לא עומד בהתחייבות שלו להפסיק לעשן, זה חמור מאוד. אדריאנו. אלי, מה קרה ליד שלך? נתקעה עם זווית למעלה, מה יש לך שם? זה המצלמה שהחלפת מה-3D מאסטרס? במקום ההיא עם הפקק? אותה מצלמה. לא, היה לו אחת עם פקק שהוא שכח להוריד. זה היה רק בשביל התמונה. תגיד לי. ממש תראו כמה גולף קארטס מוכנים פה כבר לכל המשתתפים שיהיו. כמות אסטרונומית. בשירותים תקועים באמצע. בשירותים בודדים תקועים באמצע. תחזיק את הדגל. קייל נתיז ודניאל משחק. זוכרים שבסרידי מאסטרס טוטי קיבל חופות יפות של פוסונו מהספונסר שלו, אז גם היום הוא קיבל עוד סט של חופות 2.50, חופות יפות פיילוט ו-2.90. אז לראות את חופות הפנטום רק עם צבעים קצת יותר דומיננטיים. זהו, היה יום חם מאוד.